אני רק מקווה כשהיועץ יצטרך להחליט עניינית אם להאשים אותי בשוחד על 2.5 כתבות באינטרנט, הוא לא יעשה את הדבר האבסורדי הזה, כי במקביל אפילו לא חוקרים את יאיר לפיד וציפי לבני ו-42 חברי כנסת אחרים שנתנו לנוני מוזס, לידיעות אחרונות, את חוק ישראל היום, שהיה מכניס לנוני מוזס מאות מיליונים. אז זה כזה הבדל מהותי. וקיבלו תמורת זה לא 2.5 כתבות באינטרנט. הרבה יותר. מה זה? ספריות, ספריות. כתבות מלטפות, מלקקות, מחבקות. שום דבר, אף אחד לא חקר את זה. לא נגעו בהם? לא, לא הזמינו אותם לחקירה. לכן יש פה משהו מעוות. ואין לי ספק שכל בית הקלפים הזה יתמוטט, הוא יקרוס. כשזה יגיע לתהליך אמיתי.